טוב, נכתוב את ההתחלה. יאללה, זה מצלם. סלם. שלום, כולם, כאן די.ג'יי סטלין, יופי ומים, ואתם לא 12, שאתם לא תבינו חצי מההומור פה, ולא משנה, קיצר, הצלם הוא כרגע קומרד לנין, ולי יש משהו עצבני לפרוק מתוכי. הנשיא שלנו, לשעבר, אזרח מספר 1 בלייב. א' אמרה מה שהיא אמרה למשטרה, ואני מצטט: קצב היה יושב כל בוקר, מוציא את איבר המין שלו, מנער או מנפנף פה ומזמין אותי, בואי תשבי איתי גיל. אני לא יודע איך אתם מדמיינים את המצב הזה, אבל מבחינתי הבן זונה היה נכנס כל בוקר לקבינט שלו ומתחיל: וואו! אני נשיא! קבינימט, אזרח מספר 1. יופ ויומיים. אני יודע מי זאת א', א' זה אריאל שרון. הוא נכנס לחדר של קצב, וזה מה שגרם לו את המוות המוחי הזה בלייב. עוד דבר שמעצבן אותי זה אנשים שמנים על כלי רכב דו-גלגליים. כן, כן. מסכנים הקטנועים האלה, בקושי 50 סמ"ק, לא יכולים להגיע ל-60 קמ"ש, ואז יושבת איזה מדוזה, 700 קילו, תמנון כזה, השומן של נוזל מאחורה ונתקע בגלגל האחורי בלי... עוד מעזמן שזה סקנות ניצולות שואה. כי הן מרגישות שאנחנו עדיין לעשות איזום על הזין. כי הן מרגישות שאנחנו חייבים להם הרבה. אני ניצולת שואה, אני הייתי מסכנה, שיגידו תודה שהם ניצלו בכלל. יופ, ויומיים. אתה יודע מה עוד מעצבן אותי? יש גזע מיוחד של מרוקאים, לא יודע, או מזרחים, לא יודע בדיוק. כן גזע אמרתי, אני גזען, נחוי בלד. אני לא יודע, ברגע שאני אגלה בדיוק מי זה הגזע הזה, אני אעשה לו ניתוח גנטי, מבחני IQ ומנת משכל והתפתחות מוחית. הדבר הכי מאפיין אותם זה שהם תמיד עם פה פתוח בלד. אתה לא יודע, הם יושבים באוטובוס ולא, אתם לא נראים מטומטמים. בלד, אתה משלם? בלד, הייתי בנוס!